שלושה חברים על אר. כתבה ריקי זקן. השחר עולה ויצאנו לדרך שמעולם לא צעדו ברגלנו לפני. לא ידענו מה יהיה. איתה התרגש לישון שם באוהל, ולרוני חיכה שם חבר. אני רק רציתי להגיע לנער הקסום, איך אבוי בצד השני של העמק. השחר עולה לאט לאט בשביל צר על צל ההר. צעדנו שלושה, ואיתי סיפר ללא רבב, ואני ורוני הקשבנו לכל קורות חייו. גם היער הקשיב לו כל ציפור, כל חגב, והוא התרגש עוד כשמצאנו שדה רחב. עיניו הירוקות נצצו כאילו הוא מצא זהב, והוא רץ אליו. שדה על צל ההר, ואיתי אין ממנו מאושר. זה היה רגע נהדר. רצנו כולנו בשדה ועצרנו על השביל הצר. התיישבנו בין גזעים ומוכרחים היינו להמשיך לחצות את הנער, ועם נעליים אי אפשר, ואיתי כבר עבר. ואני באמצע הנער, והנער שוצף קוצף ותכף יתלף. איתי בא עוזר, אין כמותו חבר. ורוני עוברת וקושי מצליחה לדבר. רוני התעייפה ואיתי עושה לה שק קמח, ומרחוק יש מנגינה. פתאום ראינו המון אנשים שרים ורוקדים. הצטרפנו לחוגגים, על אף שלא ידענו למה יש מסיבה. רוני ביקשה מנוחה וקיבלו אותנו בשמחה. סיפרנו דרכנו לאן, אמרו לנו בקרוב נגיע, והצביעו על קצה האר קרוב לרקיע. החלטנו להמשיך ולמהר, חשבנו את הדרך לקצר. חצינו את הגשר, למעלה ישנה דרך סלולה. איבטנו זה בזו, חשבנו אין ברירה, ועם ברכיים וידיים טיפסנו את האר. כן הגענו לפסגה, והכל ירוק נוצץ, ואיתי מצא את האוהל שהוא רוצה. רוני מצאה את שחף, ואני מיירתי לטבול בנהר, הנהר הקסום, בקצה ההר. וכשיצאתי, ישבתי גבוה, וחלמתי על תפוחים.